אירוע השקת האייפון 13 שהיה ממש עכשיו הצליח להפתיע אותנו בכך שאין ממש הפתעות, והוא בכך שהמדליפים יכולים ממש להטעות אותנו. אפל השיקו אייפד חדש, אייפד מיני חדש עם עיצוב חדש, ממש מגניב, אפל וואץ' עם מסכים גדולים יותר, אבל באותו עיצוב כמו שהיה עד עכשיו, בלי שינויים גדולים, ואולי הכי חשוב, את סדרת האייפון 13. אין איירפודס חדשות, וגם אפל לא הכריזו על תאריך יציאה ל-iOS 15, אבל תודות לחברים בקבוצת אפל פארק בפייסבוק, נמצא שהיא תגיע ב-20 לספטמבר. תודה לכם. אבל לפני הכל נתחיל כמובן עם האייפון, ובסוף הסרטון נגיד לכם גם את דעתי על מה שהיה שם. דבר ראשון, אפל הציגו את האייפון 13 הרגיל והאייפון 13 מיני. הם מגיעים באותם גדלים, 6.1 אינץ' ו-5.4 אינץ' למיני, וברמת העיצוב, כמו שציפינו, עם אותה מסגרת של האייפון 12. מערך הצילום שלהם, גם כמו שראינו בהדלפות, הוא אלכסוני, והם מגיעים עם זכוכית חזקה יותר, או לפי מה שאפל אומרים, החזקה ביותר מכל טלפון. הם מגיעים בחמישה צבעים, ורוד, כחול בהיר, שחור, לבן ואדום. הנוטש, כלומר המגרעת הזאת בראש המסך, קטנה יותר ב-20% מהדגם הקיים, ובעצם זה הפעם הראשונה שאפל מקטינים את הנוטש הזה מאז יציאת האייפון 10. לקח להם קצת זמן. המסך הוא מסך OLED בהיר יותר ב-28% ועד 1200 ניטס ב-HDR. המעבד החדש של האייפון השנה הוא שבב ה-A15 ביוניק, שמגיע בשתי גרסאות, שזה פעם ראשונה שאנחנו רואים. גרסה ראשונה, 6 ליבות CPU ו-4 ליבות GPU, ולפי אפל היא מהירה ב-50% יותר מהמתחרים, שאני לא יודע מה זה. אז כמו שאמרנו, באופן מפתיע, לדגמי הפרו יש מעבד עם ליבת CPU אחת נוספת, שלדעתי זה פעם ראשונה שאפל עושים הבדל בין המעבדים של האייפון באותה סדרה, אבל כן ראינו את זה במעבדים של ה-M1, שיש מעבד אחד עם פחות ליבות GPU. מעניין. מערך הצילום של האייפון 13 גם שודרג עם מצלמה עיקרית חדשה, שכוללת חיישן גדול יותר וצמצם פתוח יותר של 1.7, ו... סנסור שיפט, שזה מייצב התמונה שיושב על החיישן. למעשה זה מרגיש קצת כאילו האייפון 13 ו-13 מיני קיבלו את המצלמה העיקרית של האייפון 12 פרו מקס, שזה לא רע כי הייתה, כי היא עדיין מצלמה מעולה. בצילום וידאו יש לנו מצב חדש שנקרא מצב קולנוע או סינמטיק מוד, שכולל מערך פוקוס חדש עם מין מעבר פוקוס עדין כזה שמזכיר לנו את תנועת הפוקוס שיש לעדשות קולנוע. זה כמובן עובד בצורה אוטומטית לפי ניתוח של התמונה ולפי עקרונות של צילום שאפל הכניסו לתוך התוכנה, אבל ניתן גם לקבוע את הפוקוס בצורה ידנית עם טאץ' על המסך, וניתן גם לנעול את הפוקוס על אובייקט מסוים. כמובן שיש לנו את צילום הווידאו בדולבי ויז'ן ב-4K ב-60 פריים לשנייה, כמו שהיה לנו באייפון 12. חיי הסוללה טובים יותר באייפון 13 מיני בשעה וחצי, ובאייפון 13 עד שעתיים וחצי. אני לא באמת יודע מה הנתון הזה אומר, כי אפל מודדים את חיי הסוללה בצורה מוזרה ושונה ממך שאני מודד, אבל זה כבר טוב שהם מודעים לזה ושיש סוללה גדולה יותר. כמובן שאנחנו לא נדע מה הגודל שלה עד שאנשים לא יקבלו את האייפונים ויתחילו לקפל אותה, לפרק אותם, ויראו בדיוק מה קורה שם, אבל זה בהחלט משהו שהיה חייב שדרוג מהדגם הקודם. בנוסף לזה יש כמה אביזרי מגסייף חדשים, כמו ארנק אור מגסייף כזה, שמגיע גם עם תמיכה ב-Find My, כמו שיש לנו ב-AirTags. הבשורה המשמחת היא שהמחירים נשארים זהים, אבל הגרסאות מתחילות מ-128 גיגה, ואין יותר אייפון עם 64 גיגה, תודה לאל. ועכשיו יש גם אופציה ל-512 גיגה באייפון 13 ו-13 מיני. המיני יעלה $699 ל-128 גיגה, וה-13 הרגיל יעלה $799 ל-128 גיגה, לפני מס כמובן. לאחר מכן אפל הציגו את האייפון 13 ו-13 פרו מקס, שמגיעים השנה גם עם מסגרת מפלדת על חלד ובארבעה צבעים, גרפיט, זהב, כסוף, והצבע החדש השנה כחול בהיר, שהאמת נראה לי יותר מגניב מהכחול הכהה. גם פה הנוטש קטן יותר ב-20% והמסגרת שומרת על אותה צורה של הדור הקודם. מערך הצילום כולל 3 מצלמות חדשות לגמרי, ונראה שהן גדולות בהרבה כמו שדובר בשמועות. המעבד, כמו שאמרנו, A15 ביוניק, שמגיע עם 6 ליבות CPU ו-5 ליבות GPU. שוב, מעניין מאוד ההבדל הזה בין המעבד של ה-13 ל-13 פרו ומה הוא באמת ייתן לנו.
המסך של ה-13 ו-13 Pro Max הוא מסך חדש, Super Retina XDR, עם בהירות של 1000 ניץ בשוטף ופיק של 1200 ניץ ב-HDR, וסוף סוף הגיעה התמיכה ב-ProMotion, שזה קצב רענון מהיר יותר של המסך, בין 10 ל-120 הרץ, כאשר iOS יודעת להחליט מתי צריך קצב רענון מהיר ומתי צריך קצב רענון איטי, בכדי להתאים את התנועה שתהיה טובה ביותר. מערך הצילום ב-13 ו-13 Pro הוא מערך צילום חדש, אבל אנחנו עדיין מדברים על חיישנים של 12 מגה פיקסל בכל המצלמות. מצלמת הטלפוטו היא פי 3 לעומת ה-2.5 שהיה ב-12 Pro Max, עם צמצם 2.8. המצלמה האולטרה רחבה מגיעה עם צמצם 1.8 הרבה יותר פתוח, ותוכל להכניס עד 92% יותר אור מהדגם הקודם, ולראשונה אצל אפל מגיע צילום מקרו עד מרחק של 2 סנטימטר מהאובייקט בעדשה האולטרה רחבה, שזה בהחלט היה חסר. המצלמה העיקרית היא חדשה עם צמצם 1.5 וחיישן עם פיקסלים גדולים יותר, 1.9 מיקרומטר, שזה יהיה באמת מסקרן לבדוק. ברמת התוכנה של המצלמה, דבר ראשון, יש לנו מצב לילה בכל המצלמות, שזה מעולה, ויש פיצ'ר חדש שנקרא Photographic Styles, שיגיע גם באייפון 13 ו-13 מיני, שזה למעשה עריכה בזמן אמת, עם התאמה אישית. שבתכלס זה אומר שזה סוג של פילטרים בזמן הצילום, שאנחנו מכירים את זה כבר מאנדרואיד, אבל יש לנו את האופציה ממש להתאים כל פילטר בצורה אישית, ככה להתאים את זה יותר לסגנון שלנו, וכמו שאנחנו יכולים לתאר עצמנו, אפל בטח עשו את זה טוב. צילום הוידאו שופר עם מצב פורטרט בוידאו, עם עריכה לאחר הצילום שאפשר לקבוע את כמות הטשטוש של הרקע, ויש לנו צילום בפרו-רז בוידאו, שזה פורמט צילום יותר מקצועי שמתאים לעריכת תוכנות כמו Final Cut Pro לדוגמה, יהיה ניתן לצלם בפרו-רז ב-4K ב-30 פריים בשנייה, אבל בגרסת הפרו של ה-128 יהיה ניתן לצלם פרו-רז רק ב-1080. כנראה בגלל שהקבצים של הפרו-רז הם קבצים הרבה הרבה יותר גדולים, ולא יהיה מספיק מקום, אז זה יהיה רק בגרסאות עם הנפח של ה-256 גיגה ומעלה, קחו את זה בחשבון. חיי הסוללה בפרו ובפרו מקס גם טובים יותר, שעה וחצי יותר ב-13 פרו ושעתיים וחצי יותר במקס, לפי אפל כמובן, יחד עם אמירה של ה-13 פרו מקס יש את חיי הסוללה הטובים ביותר שאפל עשו בכל אייפון אי פעם. גם פה המחירים נשארו כמו בשנה שעברה, $999 ל-13 פרו עם 128 גיגה ו-$1,099 לפרו מקס לפני מס כמובן. וגם יש לנו גרסאות של 256, 512 וגרסה של 1 טרה זיכרון. כל האייפונים החדשים יגיעו לחנויות בארצות הברית ב-24 לספטמבר, שזה ממש עוד רגע, וההזמנה המוקדמת תתחיל ביום שישי ה-17 לספטמבר, שזה ממש עוד רגע. לפני שהשיקו את האייפון 13, אפל הציגו את האפל וואץ' סדרה 7 שמגיע עם עדכון לעיצוב, וללא העיצוב המדובר שהודלף על ידי ג'ון פרוסר כבר מזמן. We might have a problem. תודה רבה ג'ון, היה נחמד כל עוד היה. העיצוב החדש בעיקר אומר מסך גדול יותר באותו גודל של גוף, כאשר הקצוות של המסך פשוט דקים יותר. אפל למעשה לא ציינו את הגודל של המסכים, אבל הם אמרו שהם גדולים יותר ב-20% מסדרה 6, שזה תמיד טוב. בנוסף לזה המסך בהיר יותר ב-70% מהדגם הקודם, ויש התאמה של התוכנה למסך הגדול, וניתן לקרוא יותר טקסט בכל מסך, ויש מקלדת מלאה עם זיהוי מילים, שזה גם מאוד נחמד, וכמובן יש לנו כמה פני שעון חדשים. בנוסף לזה האפל וואץ' סדרה 7 קיבל עמידות בפני אבק IP6X, שזה אומר עמידות בפני אבק ולא נגד מים, אבל כן יש את העמידות למים עד 50 מטר, פשוט לא בתקן של ה-IP. הסוללה כנראה נשארה זהה, לפי אפל מדובר על 18 שעות שזה לא להיט, אבל כן יש טעינה מהירה יותר ב-33% מהסדרה 6, יחד עם מטען חדש שמגיע גם עם מחבר טייפ-C. ובעיקר עוד כל מיני עדכונים תוכנתיים, כנראה בשביל לקסות על כך, על הציפייה הגדולה שלנו לעיצוב חדש. בנוסף לזה יש 5 צבעי אלומיניום, 3 צבעי פלדת על חלד, 2 צבעי טיטניום, גרסת נייקי וגרסאות הרמז. המחיר של האפל וואץ' סדרה 7 יתחיל מ-$399 לפני מס, ועדיין לא פורסם תאריך היציאה, רק אמרו שזה יגיע בהמשך. באופן מפתיע את האירוע, אפל התחילו עם השקת אייפד חדש, שנראה ממש כמו הדגם הקודם והמוכר, זה עם כפתור הבית והסנטר והמצח. הוא מגיע עם מעבד A13 ביוניק, מצלמת סלפי חדשה, 12 מגה פיקסל אולטרה רחבה, עם האופציית סנטר סטייג' שהיה לנו באייפד פרו, שהמצלמה יודעת לעקוב אחרי הפנים שלנו. בנוסף לזה יש לו תמיכה בפנסל דור ראשון, והמחיר שלו מתחיל ב-$329 לגרסת 64 גיגה.
ובנוסף לזה אפל השיקו סוף סוף אייפד מיני חדש עם עיצוב שדומה יותר לאייפד פרו או לאייפד אייר, מסך ליקוויד רטינה 8.3 אינץ' עם בהירות של עד 500 ניץ, Touch ID על כפתור הנעילה, מעבד A15 ביוניק עם 5 ליבות GPU כמו שיש לנו באייפון 13 פרו, הוא קיבל חיבור Type-C שזה ממש מפתיע, תמיכה בדור החמישי, ויש לו גם את מצלמת ה-12 מגה פיקסל, האולטרה רחבה עם הסנטר סטייג' שעוקב אחרי הפנים שלנו כמו באייפד פרו האחרון. בנוסף לזה יש לו מערכת רמקולים חדשה סטריאופונית ותמיכה בפנסל 2, והוא מתחיל ב-499 דולר לפני מס. זה בגדול מה שהיה לנו באירוע השקה של אפל, לדעתי השדרוג פה הוא ראוי. ראיתי הרבה אנשים, בעיקר בקבוצה, מאוד מאוכזבים מההשקה הזאתי, אבל אותי זה לא ממש הפתיע. דבר ראשון, זה ידוע שאפל לא עושים שינויים גדולים כל שנה, ורק פעם בכמה שנים מרגישים את השינוי הגדול. אבל, מערכת צילום חדש לגמרי בדגמי הפרו, ושדרוג של המצלמות של ה-13 הרגיל והמיני, זה באמת מעולה. חיי סוללה טובים יותר לכל הסדרה, זה חשוב מאוד, בעיקר שחיי הסוללה ב-12 היו לא משהו, וקצב רענון 120 הרץ זה משהו שאנחנו חכים לו כבר שנים, שסוף סוף הגיע, ובטח יהיו עוד כל מיני דברים שאנחנו נגלה אחרי שהטלפונים יגיעו אלינו ונתחיל להשתמש בהם. מצד שני, אנחנו צריכים להתחיל ללמוד לא לבנות יותר מדי על שמועות. אני אישית ממש האמנתי שיש עיצוב חדש לאפל וואץ', כבר הרגשתי שזה קורה. האמת זה מרגיש כאילו אפל עשו ממש קטע לג'ון פרוסר רק בשביל שהוא יהיה טועה, רק בשביל שלא יצדק, רק בשביל ש... מה? מה זה עברית הזאתי? 12 בלילה, אני לא בפוקוס. אבל אני באמת מאמין שהאייפון 13 ובעיקר ה-13 פרו ו-13 פרו מקס הולכים להיות מעולים, בעיקר למי שאוהב לייצר תוכן ולהשתמש במצלמות, ואיזה חמוד האייפד מיני החדש הזה, וואו, הוא נראה להיט. אז זה מה שהיה לנו באירוע השקת הסתיו של אפל, שתפו אותי ברגשות שלכם אחרי האירוע בתגובות, אתם מבואסים, אתם מבסוטים, אתם מתרגשים, כמובן שיהיו סרטונים, אני מקווה בהקדם על כל הסדרה, פתיחות קופסה וכל מה שצריך. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!